אז בעצם מה שאני הולך לדבר איתכם עליו זה קצת על יישום של איזשהו היבט של סימולציה מערכתית, אבל יותר בדגש על שילוב של מכלולים ואיך אנחנו עושים בעצם אינטגרציה מערכתית או שילוב של מכלולים בסביבת מטלאב וסימולינק. אגב, באופן כללי, אני הגעתי פשוט רק בסביבות הצהריים, מישהו כבר הראה לכם היום מטלאב או סימולינק? ראיתם משהו כזה? זה עליה בכם יש עם תהיות אולי? למה לא רואים מטלאב וסימולינק בינתיים? אתם מתגעגעים אולי? יש לך בעבודה, אוקיי. האמת שלי אין עדיין, אז בסדר. אז רק כדי ככה לסגור את הדברים לפני ש... סליחה. אז זה מטלאב. זהו, אני אחזור למצגת. אנחנו נחזור למטלאב גם אחר כך, בסדר. רק כדי שלא תשכחו על מה אנחנו מדברים היום. אוקיי, אז מה זה בעצם סימולציה מערכתית? ובאמת אחרי ההרצאה של רחל אני חושב שמשהו כמו חצי מהשקפים שלי אני פשוט ארפרף עליהם, כי אני לא רוצה לחזור על אותם דברים. ואגב רחל, אני חושב שהמטרה שלך לא הושגה, כי רוב האנשים נשארו ערים. נראה לי שהרוב בגלל העזים שדיברת עליהם תוך כדי. אוקיי, טוב, איזה. אוקיי, אז בגדול אני אדבר על מה זה סימולציה מערכתית, למה סימולציה מערכתית, ואני כמובן אני אדלג על זה. אני אדבר יותר על איזה בעיות אנחנו צריכים להתקל בהם. קצת אני אחזור אולי במה שרחל דיברה עליו. נדבר קצת על איך כלי הפיתוח של מסטרוקס מסייעים בתהליך הזה. ונדבר גם קצת על קונפיגורציות והרבה מאוד דברים, תשמעו דברים די דומים. ומי משתמש בסימולציה מערכתית ואיך הוא עושה בזה שימוש. נראה ממש כמה דוגמאות להקשר הזה. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשיים לשאול. למרות שזה מופיע בבולט האחרון ויש לזה זמן גם בסוף, ויש גם שקף ממש יפה שמתאר את השאלות והתשובות, אבל תרגישו חופשיים לשאול שאלות. טוב, אז אני אדלג על זה, כי רחל עשתה עבודה ממש טובה, גם עם פחות מילים לדעתי, פחות מילים בשקף. למה הסימולציה המערכתית? אני חושב שדי הבנו, נכון? המטרה של הסימולציה המערכתית היא בעצם לבוא ולענות על שאלות שאנחנו לא יכולים לענות עליהן בעולם האמיתי. או שזה יעלה לנו הרבה כסף, הרבה מאמץ, הרבה אנרגיה, או כל מיני דברים אחרים שאין לנו. אז בואו נסתכל על הדוגמה. אוקיי? נסתכל על הדוגמה של... בטח למדת הרבה דוגמאות היום על כל מיני מערכות ביטחוניות, על טילים ודברים אחרים. בואו נדבר על משהו קצת יותר ירוק, יותר נוגע ללבנו, קצת מערכות חשמליות. משהו שלוקח אנרגיית רוח וממיר אותה לאנרגיה חשמלית. כן? אז הדוגמה הפשוטה הזאת, אין פה יותר מדי חשנים ויותר מדי דברים אחרים, היא מערכת די מכנית ברובה, היא כוללת בעצם סט של להבים שמסתובבים בגלל כוחות שמופעלים בגלל רוח שנושבת בשאיפה. זה בעצם מסובב איזשהו מכלול, שמסובב איזשהו גיר, שמסובב איזשהו גל, שמסובב איזשהו משהו אחר. בסוף זה מגיע לאיזשהו גנרטור, הגנרטור לוקח את האנרגיה הסיבובית, מתרגם אותו לאנרגיה חשמלית, והאנרגיה החשמלית מתחברת לרשת החשמל. בסדר? אוקיי? אז בעצם אפשר להגיד שהמערכת הזאת בעצם מורכבת מכמה מערכות, מכמה סוגים של מערכות שונות. אז קודם כל היא מורכבת מערכות מכניות, וזה הדבר שהכי קל לראות בדוגמה הזאת. יש לנו את הלהבים, יש לנו כל מיני תמסורות, גלגש, מי שלא מגיע מרקע מכני זה גלגל שיניים. לפעמים קוראים לזה גגש, מי שאומר גגש טועה, זה צריך להיות גלגש, שיהיה. יש לנו כמובן את כל הנושא של החיבור בין המשהו שמסתובב לבין הגנרטור עצמו, גם כן איזשהו ממשק כזה. ויצא לי בעבר להיפגש עם חברת סטארט-אפ, שכל הפתרון שלהם היה איך לעשות את החיבור הזה בצורה יותר יעילה ויותר טובה. זה משפר בכמה אחוזים בודדים את היעילות האנרגטית של המערכת, וזה מספיק כדי לקבל גיוס של המדען. אוקיי? אז תחשבו על זה. כמובן יש לנו פה שילוב של הרבה מאוד סוגים של הנעות, גם הנעה חשמלית, גם הנעה הודראולית במקרה הצורך. יש פה את המבנה עצמו, כלומר כל המעטפת של המערכת, כל מיני דברים שמסתובבים, ואנשי מכניקה, שבעווני אני אחד מהם, אוהבים לדבר הרבה מאוד על נושא של חוזק, התעייפות, כל מיני מודים ותדרים עצמיים. אוקיי? אם אתם צריכים פעם לשמוע מישהו מדבר על תדרים עצמיים, אז... לברוח ממנו, כנראה שהוא איש מכניקה. אוקיי, בצד החשמלי, אנחנו מדברים על נושא של מערכת ההנאה. אוקיי, ממש איך לסובב את הטורבינה הזו, כי בסוף אני רוצה להפיק את המקסימום ממנה, אז אני רוצה לסובב אותה לכיוון הרוח, כדי להגביר את הצריכה החשמלית שלי. הגנרטור עצמו כמובן, שזה עולם בפני עצמו. נושא של הכבילה החשמלית, נושא של החיבור לחברת חשמל. כן, איך אני מבצע את זה בצורה טובה. ואפשר לדבר פה, כמו שאנשי מכניקה אוהבים לדבר על מודים ותדרים עצמיים, אנשי חשמל פחות אלקטרוניקה, אוהבים לדבר על הרמוניות. אם שמעתם מישהו מדבר על הרמוניות, תברחו. אוקיי? זה המקבילה המכנית של
איש החשמל. וכמובן סינכרון, אני רוצה לוודא שאני מספק אנרגיה לתוך הרשת ולא גורע ממנה אנרגיה, כן? כי זה גם יכול בוודאי להיות. מה עוד יש לנו בעצם במערכת הזאת? את הסביבה עצמה. כן, אמרתי שבסוף אני מפיק אנרגיה מהרוח, אז מן הסתם אני רוצה גם להתייחס לרוח עצמו, כלומר זה עוד איזשהו אלמנט שייחס לי לתוך המערכת עצמה. ודבר נוסף שנמצא פה זה המרחק שלי מתחנת הכוח. כן? זה גם דבר שהוא די חשוב, כי אני יכול להשפיע על המערכת. מה אתם אומרים? כיסיתי את הכל? שאלה לא רטורית, כן? כיסיתי את הכל? כן, נכון, בהחלט נכון, יש עוד הרבה סנסורים שאני צריך להתחשב בהם, כן, איך אני יודע בכלל מה כיוון הרוח ודברים אחרים. ועוד איזה כמה, ככה, ממש בקטנה, איך אני בעצם שולט על מה מערכת הבקרה שלי, האם אני צריך לדבר על הפרעות סטטיות, נושא של ESD או נושא של מערכות RF, כן, יש פה כל מיני דברים חשמליים שזזים. לוגיקת ההפעלה של המערכת, איפה היא נכנסת, זה לא איזה מודול, זה יכול להיות אוסף של מודולים, אוסף של הפעלות, על הנושא של הבטיחות. כן, זה דבר שמסתובב, זה בדרך כלל גם דבר גדול, איך אני שומר על הבטיחות שלו. נושא של תקשורות, שופ חיצוני, מצלמות, נושאים טרמיים, כל מה שקשור לזה. יש הרבה מאוד, הרבה מאוד אספקטים לדבר הזה, וזה טורבינה אחת, אני לא רוצה להגיד מסכנה, אבל טורבינה אחת. אוקיי? אז תחשבו שבאמת יש הרבה מאוד אנשים, ותמיד יש שאנחנו נותנים הרבה מאוד, סליחה, אנחנו נותנים הרבה פעמים דוגמאות מעולם ההגנה, כי יש הרבה דברים שהם מאוד בכותרות. אבל בסוף גם כדי לפתח איזשהו מכשיר קטן, איזשהו מעגל חשמלי, או איזשהו צ'יפ, או כל דבר אחר, גם הם מאוד מאוד מורכבים, כל אחד בעולם שלו. אוקיי, אז אם אני מסתכל על זה כאל דוגמה, זו דוגמה שהיא מייצגת, אבל בסוף תמיד אפשר להשליך אותה על הרבה מאוד סוגים אחרים של מערכות. אוקיי, רק השמות אולי קצת השתנו, האתגרים קצת השתנו. אז מה הייתי רוצה בעצם לעשות בעזרת הסימולציה המערכתית שלי, או איזה בעיות אני מצפה להתקל בהן? כן, אז רחלי דיברה על באמת חלק לא קטן מהם, אבל בסוף סימולציה מערכתית באה לפתור בעצם סט מסוים של בעיות, אבל יוצא עם העמידה בפניי, אנחנו לא אוהבים לקרוא לזה בעיות, אנחנו קוראים לזה אתגרים. יש אתגרים חדשים שאני צריך לטפל בהם. אוקיי? אחד, זה איך אני משלב כמה תוצרים של כלי פיתוח שונים. אוקיי? מהנדס המכניקה, המכניקר, אוהב לעבוד עם איזה שקולי טיבם, או עוד הסוליד וורקס, או פרו אינג'יניר וכל דבר אחר. איש החשמל אוהב לעבוד עם כלי ספייס, או כלי דיזיין כאלה ואחרים. מי שמתעסק בערף, מתעסק בערף, לא רוצה לדבר. אוקיי, זה דבר אחד. דבר שני, איך אני שומר על מהירות סימולציה? אוקיי? איך אני עושה את זה בצורה טובה כדי שזה לא ייתקע לי כל הזמן, אני רוצה להריץ את זה בכמה שיותר מהר, כי בסוף הזמן הזה הוא זמן שהוא יקר לי. אוקיי? איך אני משלב פנימה את הממשק של המשתמש? או איך אני מדמה את האינטראקציה של המשתמש? איך אני רואה מה הוא איך אני רואה מה שהוא מצפה לראות? איך אני משלב רכיבים מקצבים שונים כמובן, איך אני עובר בסוף לסימולציה היברידית. ואם ביצעתי שינוי באחד הפרמטרים או באחד המכלולים, כמה מהר אני יכול לבדוק אותו בסימולציה שלי. כן, או איך זה משפיע בעצם, איך אני בודק את זה בצורה מהירה. וכמובן השאלה שהיא תמיד נמצאת שם זה, מה אני לא מסמלץ או מתי אני יכול להפסיק לסמלץ. Okay, שמסתבר שגם דוד הראל דיבר על זה, מבחינתי זה מקורי, זה אני כתבתי. יש לי עוד עתיד. אוקיי, אז דוגמה קלאסית, הדוגמה שכבר התחלנו לדבר עליה, איך אני בעצם מחבר את המכניקה והחשמל. אז שוב, מהנדס המכונות שעובד בכלי טיבם, כלשהו, סוליד וורקס למשל, מהנדס המערכת החשמלית מתכנן בעזרת איזשהו כלי ספייס, או כלי נטוורק סימולייטור כזה או אחר, כי יש הרבה מאוד כלים מסוג שונה. בין שני הכלים האלה, הם בעצם מגיעים מעולם שונה, אין ביניהם שום ממשק שהוא. מי שמוצא ממשק כזה, תגידו לי, אני אשמח לדעת. Okay, זו בעיה די קשה. וכמובן שגם עובדים בתדרי עבודה שונים, בדרך כלל אנשי המכניקה עובדים בתדרים של 1000 הרץ, זה וואו. האמת ש-100 הרץ זה כבר מטורף מדי בשביל אנשי מכונות. ועבור המערכת החשמלית, בדרך כלל זה סביב ה-50 מיקרו שנייה. Okay, כלומר, זה יותר לכיוון המאות קילו הרצים. Okay? אז תחשבו שכדי לעשות פיפס אחד של המערכת המכנית, אני צריך לעשות הרבה מאוד פיפסים, או פססט כזה ארוך של המערכת החשמלית. אז בצורה כזאת תמיד אני אקבל כל מיני בעיות. אוקיי? אז איך אני יכול בעצם להריץ סימולציה אחת שמאפשרת לי לבדוק את ההשפעה של הסיבוב המכני, או של המכלול המכני, על גבי המכלול החשמלי? איך אני עושה את זה? איך אני מביא את המערכת שלי, ועכשיו אני שם את הכובע שלי של מהנדס המערכת, איך אני מביא את המערכת שלי לעבוד בנקודת עבודה רצויה? כי הרי בסוף הגנרטור צריך להסתובב במהירות עבודה מסוימת כדי לייצר חשמל בפיק שלו,
במקסימום. אז איך אני מביא את המערכת לעבוד בנקודת העבודה הזאת? ושוב, איך אני למשל מפחית את ההרמוניות לרשת, או איך אני לא פוגע בעצם בייצור של החשמל שלי. דוגמה אחרת, רק כדי להגיד לכם שזה יכול להיות גם מגיע מאותו עולם, סליחה, מאותו עולם, חיבור של חשמל וחשמל. זה גם יכול להיות בעייתי. אוקיי? מערכת האספק החשמלי שלי, הגנרטור, מורכב הרבה מאוד אלמנטים שהם, נקרא לזה אנלוגיים. אוקיי? כל מיני אינברטרים ו-IGBTים ודברים כאלה, כן? כל מיני פטים למיניהם. מערכת הבקרה שלי, של התנועה של הסיבוב, למשל, של הגנרטור, היא בכלל דיגיטלית. כן, עכשיו יש בקר שאומר לו מתי הזוז יותר לאט או יותר מהר. אז שוב, את המערכת האנלוגית עוברת בדרך כלל בתדרים מאוד מאוד גבוהים, סביב האזור המגה הרץ, ועבור המערכת הדיגיטלית סביב ה-10 קילו הרץ. אז שוב, אותם אתגרים, אותם בעיות, זה לא השתנה מדי. אז איך אני מסנכרן בכלל בין התדרים השונים? יש לי שתי סימולטות של שתי מערכות שונות, איך אני מוודא שהם מדברים באותו זמן? איך אני מסנכרן אותם? איך אני משלב בכלל מערכות מסוג מולטי-רייט כזה? והאם זה בכלל סימולציה שאני רוצה לבצע? כן? הרבה שאלות אני שואל, כן? להגיד לכם כמה זה בעיה. אוקיי, ואז באה חברת מאסוורקס, חברה מאוד נחמדה, יש גם נציג שלה פה. ואגב, אני ממליץ לכם לשוחח איתו, כי באמת זו נקודה שהיא מאוד מאוד כדאי לדבר איתו, כי באמת זה מגיע ישירות לפיתוח. כל דבר שתשאלו ותעלו ותגידו, זה באמת נקודה מאוד, מאוד חשובה. אז בעצם ברגע שאני משתמש בכלים של מאסוורקס, מה אני יכול להרוויח? או איזה פתרונות, או איזה בעיות הם זיהו בתהליך הזה, ומה הם פתרו? אז קודם כל זה נושא של השילוב של תוצרים ורכיבים עם מערכות שונות, ותכף אני אראה כמה דוגמאות של איך עושים את זה. זה אומר שאני לא מחבר בין החלק המכני לחלק החשמלי באותה סביבה, אלא אני מייצר סביבת סימולציה משותפת, לוקח תוצרים של שניהם ומחבר אותם ביחד. מאוד דומה למה שרמוס למעשה עושה. שליטה על מהירות של הסימולציה, על ידי שמירה, על רמת הפירוט, כלומר אני יכול שמכלול מסוים שלי יהיה, או בלוק מסוים יהיה פעם אחת מאוד במפורט, פעם אחת בכלל לא מפורט, פעם אחת יהיה פונקציה תמסורת, פעם שנייה יהיה מעגל חשמלי עם הרבה מאוד אלקטרוניקה בפנים. יש המון ממשקים לכלי סימולציה חיצוניים, ואז יש ממשק של קו-סימולציה, למשל להתחברות לכלי ספייס, או כלי דיזיין בעזרת קו-סימולציה. יש אפשרות כמובן לייצר ולשלב ממשקים למשתמש. אפשר כמובן לעבוד במערכות שהן מולטי-רייט, ובסופו של דבר גם אפשר לבוא ולייצר קוד מרוב הדברים, ולשלב אותם בתוך הסימולציה ההיברידית. אז באופן כללי אפשר לחלק את הפתרונות של חברת מאסוורקס לשלושה דברים שונים. זה משתנה כפונקציה של מהירות הריצה, וכפונקציה של דיוק הריצה. כן, high fidelity לעומת high speed. אני חושב שזה גם די ברור שאם אני רוצה להגיע לרמת פירוט מאוד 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 גבוהה, זה אומר שכנראה שהסימולציה שלי תהיה איטית. כל מי שבנה פעם אחת איזושהי סימולציה ראה את זה בצורה מפורשת. וכשאני רוצה לדבר על מהירויות מאוד מאוד גבוהות של ריצה, בדרך כלל זה אומר שאני מפשט משהו מאוד. כן, אני עושה איזשהו מודל התנהגותי, למשל פונקציה תמסורת או איזושהי משוואה דיפרנציאלית. לעומת איזשהו מעגל אימפלמנטציה. אוקיי? אז מבחינת הכלים של מאסוורקס, בגדול, כשאנחנו מדברים על מהירות עבודה גבוהה, אז יש לנו בעצם סט של הרבה מאוד כלים תחת סביבת סימולינק, שמאפשרים לעשות פיתוח מאוד מאוד מהיר ופשוט. בקצה השני של הספקטרום בדרך כלל יש איזשהו שילוב של קו-סימולציה. למשל, קו-סימולציה עם איזשהו כלי שמאפשר למדל רכיבים חשמליים, או רכיבים של FPGA, או קוד כזה או אחר. ובין לבין, יש סט של הרבה מאוד כלים, שזה רובם, אני חושב, שמאסוורקס פיתחו, חלקם גם פיתחו חברות צד שלישי, שבעצם מאפשרות איזשהו אספקט ביניים. למשל, בבחינת מאסוורקס זה כל הנושא של המידול הפיזי, כל הסביבה של סימסקייפ. יש את זה בעצם אוסף של רכיבים, עבודה בעצם למשל בצד החשמלי. יש לי בעצם נגדים, קבלים וכל הרכיבים החשמליים, מופיעים לי כחלק מסביבת סימולינק. זה נותן לי פידליטי שהוא מספיק טוב לחלק מהסימולציות. אבל זה לא מתאים למשל לנושא של העברה לייצור. כן, אז בעצם אני משתמש ברכיבים האלה לטובת סימולציה מערכתית. Okay. אז בסופו של דבר אני יכול לבנות למעשה גם מודל התנהגותי ברמת פירוט נמוכה, שישמש מבחינתי כגולדן רפרנס להתנהגות הפונקציונלית של המערכת, ואני יכול את כל אחד מהבלוקים האלה גם לבוא ולייצר לו בעצם כמה אספקטים שונים של רמות פירוט שונות. אז מישהו פה, אגב, לא ראה אף פעם סימולינק? לא יודע מה זה סימולינק? אין מישהו כזה?
מישהו שכן מכיר סימולינק? זה קבוצות אקסקלוסיביות, זה חייב להיות... באיזשהו שלב כולם צריכים להרים את הידיים, בצורה כזאת או אחרת. אז אני מציע לאלה באמת שראו הדגמות ולא השתמשו בזה, יש פה חבר'ה של סיסטמטיקס, שישמחו להראות לכם, לתת לכם כלים להתנסות, ותוכלו לראות אם זה באמת מתאים לכם. באמת מומלץ, בחום. אני גם מצפה לקבל גרסה כזאת, מתישהו. אוקיי, אז מה זה סימולינק? קודם כל זה סביבת פיתוח גרפית, שהיא מבוססת על דיאגרמות בלוקים, והיא למעשה הרחבה של מטלאב. אוקיי? אפשר לראות פה אגב שתי תמונות די מייצגות של עבודה בסימולינק, אפשר לראות פה את הבלוקים עם כל מיני תמונות שמחסות חלק מהאלמנטים, ויש משמעות מאוד מאוד גבוהה לנושא של עבודה בדיאגרמת בלוקים לעומת עבודה בקוד. כן? שאני בא בתור בן אדם, סוג של, כן? אני בא ואני מסתכל על מערכת ואני רואה אותה בצורה של ריבועים או בצורה של דיאגרמות, יותר קל לי לעכל את זה. אם אני רואה תמונה של טיל, ואני לוחץ עליו, אני נכנס פנימה, ואני רואה שזה נפתח לי עכשיו לאיזשהו ראש ביות, ומנוע, ולא יודע, מערכת בקרה, וכרטיס, וכל דבר אחר, יותר קל לי להקל את זה בחלוקה ההיררכית הזאת. לעומת אשר הייתי פותח איזשהו קוד C, או אפילו קוד מטלאב, מסתכל פתאום על אוסף של שורות כאלה, כמו במטריקס, ואני פשוט אין לי מושג מה קורה שם. או שאני צריך הרבה מאוד זמן כדי להקל ולהבין מה אני רואה מול העיניים. אוקיי? אז לא צריך להקל בחשיבות של ויזואליזציה. מעבר לזה, סימולינק זה בעצם גם איזשהו מנוע נומרי, שבעצם בא מאפשר לי לפתור משוואות דיפרנציאליות כפונקציה של הזמן. כן? זה אומר שבעצם בעזרת סימולינק אני יכול לבוא ולסמלץ או לתכנן מערכות מסוגים שונים, למשל מערכות לינאריות, כן? במישור לפלס או S, מערכות לא לינאריות כמובן, להוסיף פנימה כל מיני אלמנטים של סטורציות ובקלשים ודברים כאלה. אני יכול לדבר על מערכות שהן מסוג זמן רציף, זמן בדיד, שילוב שלהם כמובן, ומערכות מולטי-רייט. יש ממשק פתוח, דיברתי על זה. למעשה כל אחד שרוצה לפתח היום איזשהו טולבוקס או איזשהו אדון לסימולינק יכול לעשות את זה. לא יודע כמה תרצו, אבל אתם יכולים. ויש כמה חברות שעושות מזה ביזנס לא קטן, כן, כי יש הרבה מאוד לקוחות למאסות בעולם, שהם מכירים. וכמובן שמכל, בעצם הסביבה הזאת היא גם בסוג של גייטווי לנושא הזה של ייצור קוד. כן, אז בעצם בניתי משהו בסימולינק, ומהר מאוד אני יכול להעביר את זה לקוד, לא משנה אם זה C או C++ או HDL או כל דבר אחר. אוקיי? אז בעצם סימולינק, אם אני עכשיו מסתכל על זה ברמת היכולות, היא בעצם מאפשרת לי למדל מערכות מסוגים שונים. אגב, אז מתי יש לי? מזל, כי יש לי עוד חומר לשעה, אבל בסדר, זה תמיד ככה. אז בעצם אני יכול למדל מערכות מסוגים שונים, מערכות מכניות, מערכות דיגיטליות, מערכות אנלוגיות וערף, מערכות תוכנה כמובן, ואני חושב שבהמשך היום גם יגיע אלדד פלאחי מ... הוא לא יגיע. הוא יגיע והוא לא ירצה. אוקיי. אז אלדד פלאחי מחברת IBM בעצם היה אמור, או לא היה אמור, אין לי מושג כבר, להראות בעצם איזושהי אינטגרציה של סימולינק יחד עם סביבת רפסודי. לא יודע כמה מכם עובדים עם רפסודי, אבל יש איזשהו כלי שמאפשר בעצם, כמו שלאיש מתכן מכני, יש כלי עבודה כדי לתכן מערכת מכנית. אז לאיש תוכנה יש איזשהו כלי UML שנקרא של מבית היותר של IBM, נקרא רפסודי, שמאפשר למדל בעצם גם מערכות וגם תוכנה עם ארכיטקטורה וכל מה שקשור לזה. אז למשל גם את התוצרים שלהם אפשר לבוא ולשלב לסימולינק, לטובת סימולציה מערכתית, או לקחת תוצרים מתוך סימולינק ולשלב לסביבה שלהם. כן, תלוי מה אני רוצה לעשות, מה המטרה שלי. אלה מכם שלא מכירים סימולינק אגב, יש פה איזשהו... מצגת והדגמות שעשיתי לפני כמה שנה בערך, נמצא באתר הזה, אפשר להיכנס ולראות, זה מגיע לאתר של MATLAB, של MathWorks, לאתר של MATLAB Central. יש הרבה מאוד חומר שם אגב, הרבה דוגמאות והרבה הדגמות, תרגיש שחופשי להיכנס, יש המון חומר זמין עבורכם. יש חסר לי פה משהו, אבל שיהיה. חסר לי פה איזה שקף, שנייה. כן. טוב, נחזור לזה תכף. אני חושב שיש לי פה הרבה דברים להגיד. אז בגדול, אם אני משחקן עכשיו על סימולינק כלי לטובת סימולציה מערכתית, יש לי בעצם לא מעט דברים שאני יכול להשתמש בהם. ופה אני באמת חוזר, אני חושב, על חלק גדול מאוד מהדברים שרחלי דיברה עליהם. אז בעצם רפאל, המערכת שלהם של רמוס, אם אני קצת עושה פרפרזה, הם בעצם פיתחו סוג של כלי שמאפשר יכולות דומות, אולי אפילו קצת יותר חזקות מאשר סימולינק, זה בעצם כלי אינטגרציה של הרבה מאוד סביבות שונות. שמה שאני רוצה לעשות סוג של פלאגין להרבה מאוד סוגים שונים של תוצרים של תוכנה.
ואני כותב C++, מביא C++, לא משנה באיזה מקום, משלב את זה פנימה לתוך המערכת שלהם. אז מסווקס לא עובדים ב-C++, אז הם בעצם פיתחו את סימולינק ככלי שמאפשר לעשות בדיוק אותו דבר. ואני יכול לעשות שילוב לא של קוד קיים, אני יכול גם קוד קיים כמובן, כן? גם C++, אבל גם אני יכול ממש לשלב תוצרים. כלומר, אני לוקח את המודל המכני שלי, את המודל החשמלי, או את המודל של הלוגיקה של הבקרה, או הלוגיקה של המערכת ההפעלה שלי, כל דבר אחר, ואני יכול לשלב את זה בתוך סביבת סימולציה שהיא היררכית, היא מאוד ויזואלית, מאוד נוחה לעבודה ושימוש, וזה ייתן לכם פתרון, לפחות עד שרפאל החליטו למכור את רמוס, אם זה יקרה, לא יודע, שכן או שלא. אבל בגדול, שוב, בסימולינק אני יכול למעשה, קודם כל אני יכול לעבוד בשיטה של היררכיה, כלומר דיאגרמה בלוקים שאני יכול לעשות להם drill down לרמה מאוד מאוד מפורטת, ואני בעצם יכול לבחור מתי אני רוצה לעצור. אני יכול לראות בצורה די ויזואלית ומאוד מהירה על כל אחד מהחוטים, על כל אחד מהבלוקים, מה זה, למה הוא משמש, איזה משתנים יש בתוכו, מה הגודל שלו, האם זה סקלה או האם זה וקטור, כל מיני ערכים מסוימים, מה היחידות שלו כמובן, ומה תדר הדגימה. אוקיי, אני יכול לראות תדר דגימה ממש בגוון מסוים. כל התדרים ב-1 קילוהרץ, אני רואה אותם בצבע אדום למשל, וכל ה... לא יודע, 100 הרץ, אני רואה אותם בירוק. אוקיי, אז אני יכול לראות את זה. תכף אני גם אראה לכם את זה כמובן. מעבר לזה, יש פה נושא של איך אני פותר את הסימולציה. אמרנו שסימולינק זה בעצם איזשהו מנוע נומרי, אז מסווקס בעצם בא ופיתחו אוסף של אלגוריתמים נומריים, או פותרנים נומריים, כמו שאנחנו קוראים לזה, שכוללים בעצם פתרונות יהודיים לכל מיני מערכות שמשולבות. זאת אומרת, גם תדרים מהירים וגם תדרים נמוכים, יש פותרנים יהודיים לנושא הזה. וכדי לבוא ולעשות את השינוי הזה, את המעבר לפותרן שונה, אני פשוט מסמן איזשהו צ'ק, או בוחר איזשהו דרופ דאון מתאים. יש כמובן הרבה מאוד כלים שהם נקראים וויזארד, כמו כל מיני דברים שעוזרים לכם לעשות דברים גם אם אתם לא מכירים. למשל, איך אני יכול להאיץ את הסימולציה? למשל לעבור, להשתמש באיזשהו קליק הזה של גרירה מתפריט ראשי של האם הסימולציה תרוץ בנורמל מוד, או אקסלרייטור מוד, או רפיד אקסלרייטור. יש כמובן הצעות שונות. וכמובן, אני יכול להציג גם תוצרים תוך כדי סימולציה וגם לאחר סיום הסימולציה. אז גם בצורה של גרפים, גם בצורה של מספרים, אני יכול להשתמש בסימוליישן דאטה אינספקטור כדי להציג תוצרים שונים, ואני יכול גם לשלב לזה גוי או ממשק למשתמש. כמובן. וכמובן יש הרבה מאוד כלים מובנים, כמו כלי דיבאג. מי שלא עובד מסימוליק משנת 2012 בי והלך, אז יש היום כלי דיבאג מובנים. אני יכול להוסיף breakpoint, אני יכול לעשות step back ו-step forward בתוך הסימולציה, שזה דבר שהוא יחסית די קשה לעשות במערכות אחרות. תחשבו שנתקלתי באיזושהי תקלה, אוקיי, ומה שאני עושה עכשיו, אני חוזר אחורה בזמן של הסימולציה, ואני בודק מה הוביל לתקלה הזאת. זה לא כזה טריוויאלי. יש את זה ברמוס? לא טריוויאלי. אין את זה ברמוס. כן, ואם זה קורה אחרי איזה כמה שעות, זה יכול להיות זה עם די מעצבן. גם אני לא פתח טילים, נכון? זה גם נכון. תודה, גיא. למרות שפעם התראיינתי לרפאל, לא משנה. אוקיי, אז אני יכול גם לבנות כמובן, שוב, אז ג'ון הראה לכם בעצם נושא של כמה בלוקים, היו חמישה בלוקים של איך אני יכול לפתח מערכות בעצם בעזרת סימולינק, עם אטומיק ווירטואל וסאב-סיסטם ומודל רפרנס ודברים אחרים, אז אני יכול בעצם לדבר על זה כמובן בא ועוזר לי לשלוט על רמת הפירוט של הסימולציה. דבר שהוא לא הזכיר, אגב, נקרא variant subsystems. בעצם אני יכול להגיד שיש לי קובייה אחת, שיש להם בעצם כמה מימושים שונים. אוקיי, ותכף אני אראה את זה כמובן. אז רחלי דיברה על קונפיגורציות, אז בכלים של סימולינק זה נקרא variants manager. יש לי בעצם מקום אחד שבו אני יכול לבחור איזה קונפיגורציה שכל אחד מהבלוקים, שיש לו כמה וריאנטים שונים, איך אני שולט על זה. זה מתאים גם, שוב, גם למערכות של טילים, אבל תחשבו נגיד על כלי רכב. אני יצרן של רכבים, ובכל מדינה שאני מוכר אליה, אז הרכב שאני מספק, או הסוג של הרכב שאני מספק, הוא קצת שונה, עם כל מיני שונות שונה. אוקיי, אז יש לי בעצם אוסף של מנועים, אוסף של אביזרים נלווים, דברים אחרים, וכל דבר כזה זה קונפיגורציה אחרת שאני מוכר אותה. אז אני רוצה לבדוק אותה, אני רוצה לתעד אותה, אני רוצה לבדוק את כל הסימולציה שלי בהתאם לזה וכן הלאה. אוקיי? כמובן שאפשר גם לשלב פה את היתרונות של MATLAB, עם כל מה שקשור לתיעוד אוטומטי של ריצות, לעשות אוטומציה של ריצות, להריץ דברים בצורה מקבילית, ולקחת סימולציה אחת ולמקבל אותה עכשיו על, סליחה, אוסף של הרבה מאוד סימולציות ולמקבל על כמה חוות של שרתים. ונושא שתמיד הוא ככה, שאני עובד עם קבלני משנה,
אני רוצה לבוא ולהיות מסוגל לשתף איתו את המודלים שלי, אבל בלי שהוא יראה איך זה ממומש. אוקיי? אז אני יכול לעשות את זה גם בעזרת סימולינק. דבר שנקרא Protected Models, אני מעביר את זה לקבלן משנה שאני עובד איתו, הוא יכול לראות את זה, הוא יכול להריץ את זה, יכול כל דבר כל דבר שאני יכול לעשות, הוא יכול לעשות, רק שאין לו מושג איך זה בנוי בפנים. זה הכל. אוקיי? נושא מאוד מאוד חשוב. כן. רק 5 דקות. אין איזה הפסקה או משהו כזה אחריי? יופי. אני כמובן. אוקיי. וכל מה שמאסוקס לא מספקים, אז אמרתי שהם מספקים בעצם איזשהו ממשק חיצוני, אבל יש הרבה מאוד ממשק להרבה מאוד חברות שונות, יש למעלה מ-300 חברות שיש להם כל מיני פתרונות יהודיים לתחום מסוים, יש פה רק חלק מהדגמאות האלה. בסוף באמצע יש את כל הכלי הפיתוח של מאסוקס, בהקשר של סימולינק וסביבות אחרות, ומסביב יש עוד הרבה מאוד כלים אחרים שאפשר לבדוק אותם. יש משהו ספציפית שאתם רוצים לבדוק אם אפשר לשלב או אפשר לעבוד איתו, או שתבדקו באתר של מאסוקס, או שתדברו עם אחד מהחבר'ה של סיסטמטיק, הם יסמכו לעזור לכם. אוקיי, אז בואו אני רוצה קצת להראות לכם את הסימולציה שדיברנו עליה. אז קודם כל, קל לראות את המבנה של המערכת. אוקיי, זה סימולינק אגב. סימולינק שלום קהל. זה המבנה של המערכת. המערכת קיבלת בעצם כמה רכיבים מרכזיים. למשל את המידול של הרוח. כן, הרוח עם עוצמה וכיוון. אפשר לראות פה אגב שיש פה בעצם איזשהו סיגנל בעל גודל 2. אוקיי, בעצם סיגנל שאומר בכל נקודה בזמן מה העוצמה ומה הכיוון של הרוח. כן, לכן אני רואה שזה גודל 2. יש לי פה את הלוגיקה של ההפעלה של המערכת, יש לי פה כמה קונטרולרים, יש לי פה בעצם את המידול של הלהבים, את המידול, סליחה, כן, את העומס על הלהבים, את הלהבים עצמם, החלק המכני, את המכלול שמסתובב ואת המגדל. אוקיי? אז אם ניכנס למשל למכלול שמסתובב, אז אפשר לראות פה בעצם כל מיני מפעילים הידראוליים, אפשר לראות פה את החיבור שלו לתמסורת, התמסורת מתחברת לגנרטור, וכן הלאה וכן הלאה. וכמו שאמרתי, בעצם יש פה נושא של variant subsystem, למשל אני יכול כחלק מהקונפיגורציה, כחלק של מה שאני מעוניין לבדוק, למשל אם אני רוצה לבדוק את החיבור של הגנרטור לחשמל, אז כנראה שהנושא של הגמישות של הלהבים זה לא החלק הכי משמעותי עבורי כרגע. אז אני יכול בעצם לבוא ולבחור פה איזשהו בלוק שונה, שהוא בעצם מאוד מופשט, או מאוד פשוט. אפשר לראות פה שיש לי בעצם 4 יכולות שונות של כל אחד של הרכיב הזה, עבור הקובייה הזאת. עבור החלק הזה של הגנרטור למשל, אני יכול לראות פה 2 מימושים שונים, או מימוש פשוט, או מימוש מלא. למשל, המימוש הפשוט זה בעצם סתם פונקציית תמסורת, זה סתם איזשהו מכפל, ואם אני אעבור למימוש מלא, אז אני יכול לראות פה עכשיו את החלק החשמלי עם איזשהו קפסיטנס ואום ופרמטרים של הגנרטור עצמו, החלק המכני, החלק החשמלי, ובסוף מבחינתי, כן, שוב נחזור לנושא של או שאני מהנדס מערכת או שמישהו שבא לבדוק משהו במערכת, מהנדס אינטגרציה, מהנדס בדיקות, לא משנה מה, אני יכול לבוא ולבחור איזה מהמימושים האלה אני רוצה לעבוד איתו בכל רגע נתון. אוקיי? ושוב אמרתי שיש לנו את הווריאנט מנג'ר, אז שוב אפשר להיכנס לזה תחת, אפילו לא זוכר איפה זה, הגירון, אבל אפשר לרכז את הכל לקונפיגורציה, למשל שאומרת בדיקת רשת חשמל. מה שזה עושה עבורי מאחורי הקלעים, יחליף את כל הבלוקים המתאימים מינימום חלקים מכניים, מינימום חלקים, לא יודע, הידראוליים, מקסימום בחלק החשמלי, מקסימום בחלק של החיבור לחשמל. למה? כי זה מה שכרגע אני רוצה לבדוק. ובסופו של דבר, אם אני רוצה לבוא ולהריץ את הסימולציה, אני פשוט לוחץ על הכפתור של ה-play. אוקיי, אני יכול לראות פה גם איזושהי אנימציה של החלק המכני. אוקיי? וכמובן שאני יכול לראות גם מה קורה מבחינת הלוגיקה המערכתית. כן, עכשיו פה מידלתי, יש איזושהי קובייה שנקראת הלוגיקה של המערכת. כן, המערכת כרגע מייצרת חשמל, או אם היא יוצרת, או אם היא בסטארט-אפ, או אם היא בפארק. פארק זה אומר שאין לי מספיק רוח, ואני נוטה לנדול את הטורבינה שלא תזוז, כדי שלא יהיה פה איזשהו אירוע בטיחותי. אפשר לראות איך הכל משתנה תוך כדי ריצה. שוב, יש הרבה דברים שאפשר לקבל כחלק מהאנליזה. וברגע שהיא מסתיימת, אני יכול גם להיכנס פה למשל ולראות, או תוך כדי ריצה כמובן, לסתכל למשל מה קורה מבחינת הגנרטור. אז אני יכול להיכנס לתוך סקופים של הגנרטור עצמו, לראות מה הייתה מהירות הסיבוב שלו למשל,
אוקיי, אפשר לראות שבאיזשהו שלב הוא התחיל להאיץ, ואז היא נשאר על מהירות קבועה, זאת אומרת שהבקר שלי כנראה עובד בצורה מספיק טובה, וברגע שהרוח שכחה או ירדה במהירות שלה ובעוצמה, אז בעצם הוא מתחיל להפסיק לייצר חשמל. אוקיי. אז יש הרבה מאוד תוצרים שאני יכול לקבל בצורה כזאת. ובסופו של דבר, אם נסתכל עכשיו על מה שאני יכול להפיק מהסימולציה המערכתית שלי, אז קודם כל אני יכול לבדוק את התכנון של המערכת שלי בשלבים השונים. אני יכול לבדוק, החל מרגע שיש לי מכלול אחד מוכן, אני יכול כבר לבדוק אותו. אני יכול להראות עליו איזשהו סנריו ולהתחיל ופשוט להוסיף כל הזמן. אני מתחיל מהכל, מכל רכיבי המערכת, בדוגמה, בחלק הכי מופשט שלהם, וככל שהמנסים השונים, כל אחד בסביבת הפיתוח שלו, מפתח את המכלול בצורה יותר מעמיקה, אני יכול פשוט להתחיל להוסיף עוד אפשרויות פנימה. אז אני לא צריך לחכות לסוף כדי להתחיל לבדוק את כל המערכת. אני יכול גם לבדוק גם אפשרות, כמובן אפשרויות פיתוח שונות, למשל, מה קורה אם המפעיל שלי הוא מפעיל חשמלי או מפעיל הידראולי? איך זה משפיע על הביצועים של המערכת, איך זה משפיע על הביצועים של החשמל, איך זה משפיע על האופטימיזציה של הביצועים שלי. אני יכול גם להשתמש בסימולציה שלי כדי להגדיר דרישות, אוקיי? למשל, להריץ איזושהי סימולציה ולראות מה אני מקבל מבחינת איזה עומס אני צריך להפעיל, או כמה כוח אני צריך להפעיל על הבוכנה הזאת כדי שהיא תסתובב תחת עומס מסוים של רוח. כן? אז בשבחת התכנון שלי בהתחלה אני פשוט משים שתם שם איזשהו אקטואטור אידיאלי, אקטואטור שיכול לספק כמה אנרגיה וכמה כוח שצריך, לא משנה מה, ואני יכול פשוט למדוד כמה כוח הוא סיפק לי, ואז בהתאם לזה אני יכול פשוט לתת דרישה למהנדס שחיה על האקטואטור הזה, להגיד לו, מה, אני צריך שתספק לי לפחות חצי כפול 10^5 ניוטונים. כן? עכשיו, אם אני נמצא בנושא של מערכות תקשורת, אז אני יכול להריץ עם איזשהו משדר אידיאלי, ובסוף להגיד, שפה, אני צריך שתתן לי בנדוויץ של לפחות ככה וככה מגה ארצי. זה, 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 זה סוג של אספקט שמבחינת מהנדס מערכת, אתה יכול לדבר על ספק, או איך אני יכול להגדיר ספק, או להתקן פרמטרים בספק מתוך זה. ויש כמובן עוד הרבה דרכים אחרות, אני יכול לבדוק את הלוגיקה של המערכת, הראיתי לכם את זה קודם, אני יכול לדבר מבחינת החשמל, כן, אני רץ קדימה, רציתי רק להגיע לשקף האחרון, דיברנו על סטימולציות מקביליות, דיברנו על תיעוד. אז לפני השקף הממש יפה הזה, בגדול יש הרבה דברים שאפשר לעשות בעזרת הכלים האלה, אוקיי? יש באמת אוסף של הרבה מאוד דברים, ולא לכולם יש את ה... אני חושב שגם לרפאל אין את המנפאוור לבוא ולהשקיע כל כך הרבה אנרגיה בלבוא ולצר סימולציה מערכתית, מעבר לדברים שהם ממש חייבים. אוקיי? אם היה, אז כולם היו עושים את זה. אוקיי? אז בהקשר הזה, מה שכן הייתי מציע זה קודם כל לחשוב באמת על מה אתם רוצים לעשות ואיך אתם רוצים לעשות, וכשצריך, תרתמו את הספקים שלכם. אוקיי? זאת אומרת, תרתמו את החבר'ה של סיסטמטיקס או את מסוקס, מי שזה לא יהיה, ותעברו עם החבר'ה של שאחראים על כלי סימולציה אחרים שיש לכם, כי יש הרבה מאוד כלים שמספקים הרבה מאוד דברים ואתם לא יודעים את זה. Okay? אז תעשו את זה, כי זה כלי שיכול לשרת אתכם לא מעט.